אני אומר מה קראתי, כך כתוב אבל. מה זה רבי שמעון? על אותו מהלך. רבי שמעון, העוצמה שלו כזו גדולה, שאם אתה בא לצדיק הזה ואתה מאמין בו, ואתה עושה לו נחת רוח קצת בקריאת זוהר, מדליק נר, נגמר הסיפור. עכשיו נזכרתי, ואת שאמרתי לך. כך תשמעו, תשמעו מה זה רבי שמעון, ספר לכם משהו שקרה לי שבוע שעבר רבי שמעון, אני לא כל כך, אני קושה ברבי שמעון, אבל כל כך, כמו רוני וניר, ממש. אבל אני גם קושה. לפני שבוע בול, איזה יום אנחנו עכשיו? שלישי. אני אגיד לכם מתי בדיוק, שלישי, שני שעבר. היה אז יהודי אחד חסיד של הישיבה, הבר מצווה, רבן שלי אמר לי, אתה יכול להתפלל איתי רבי חיים בבוקר וזה עם הילד שלי וזה שמח את הילד, פעלתי איתו, וזה לפני זה. סיימתי שם, הכל באו כל מיני חסידים, כל מיני אנשים, בעלי עסקים וזה, אתה יודע, אנשים שאני מכיר, לא מכיר, לא משנה. בא לי איזה יהודי אחד שפעם היה מחזיק את הישיבה ותורם הרבה לישיבה שלנו והפסיק. לפני שנתיים עבר למקום אחר, ככה השם רוצה. יש לנו היכרות ארוכה, ובקצרה באה אליי, כולו ברור, כולו חיוור, כולו בטיח. נותן שכולם אמרו שם, מסוים אומרים, שמע, אתה חייב לדבר עם אשתי, רבי חיים, אתה חייב, אתה חייב, זה סכנה של זה. מה יש לך? תביא אותה. תביא את אשתו, אתה בגלל זה פחוץ. אשתו הבאה לדבר, בוכה, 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 תדברי, מה יש לך? אומר לי, שמע, אמא שלה נפטרה לפני חודש וחצי. שום סיפור חי חי. אז רבי שמעון, חודש וחצי, חודשיים, אמא שלה נפטרה. נגמר החודש. אחרי שנגמר החודש, היא מספרת לי, אבא שלה, הוא חילוני, הביא תאילנדית הבית, חברה שלי. חי איתה בתוך הבית, הוא רוצה להתחתן איתה, להביא את הילדים הכל, והיא אומרת, איבא, האחים באו, כל העולם, איך אתה עושה לאמא, עוד לא עבר חודש. איך, מה הבחיות? היא אומרת, תבין, כל הבית מתפרק, חי. האחים שלו, הגיעו לידיים. מה שאתה לא רוצה. מה שאתה לא רואה, בן אדם אומר להם בפנים, ככה, לבת שלו כולם, בפנים. אני לא סופר אתכם ממטר, אני אוהב אותה, זאת אשתי, וחבל אצלכם הייתי. מה אתם יכולים? שיש לו איזה 7 ילדים, עוד 6 ילדים, כולם בוכים לו, אבא. שום דבר, כאילו תפס אותו איזה, לא יודע מה. זה דיבוק, זה המציאות. שמע, סיפור חיים. כאילו, מה עשית? הוא אומר לי חיים, מאז, מאותו רגע עד עכשיו עבר חודש. אני לא יושן שום לילה יותר. אני, החיות שלי, כולם בוכים. כל הבית שבור, הוא חי איתה בבית של אמא. אנחנו חושבים שהיא יושן במיטה של אמא, אתה יודע, זה הקטע שלי רגשי גם, זה לא... הקיצה זה לא פשוט המהלך. אמרתי, ראיתי שהיא כל כך נסערת. אני מדבר איתו, נפעל אותו. היא אומרת לי, חיים, אם הוא יראה אותך, מדבר איתו בכיוון, אתה לא מכיר את אבא שלי. הוא ירים עליך ידיים, הוא ייתן לך מכות. בחיים אל תעשה את זה, אתה תחשוב על זה. חיים, זה לא אנשים מהחוף שאתה מכיר. אבא שלי אפיקורוס. שמעו. ראיתי שהמצב קשה. אמרתי, זה צריך לחסל אותו. אבל לא נעים, אני לא מחסל נשים. פעם הייתי מחסל. אבל הפסקתי, מה אני אעשה לו עכשיו? דבר איתו אי אפשר, היא אומרת לך בפנים, מרים עליך עליים. מה תעשה? באמת, רבנים דיברו איתו בסוף החודש. הוא לא סופר אף אחד. באמת. בעלה, שאני מכיר אותו טוב, הוא בן אדם לא פרייר, גם יודע לדבר וכולי, אמר לי, חי, אתה רוצה לשמוע אותו בהקלטה שהקלטתי אותו לפני שבוע? שם היה לי אותו בתוך בית? עוד שנייה, אומר לי, חי, אני שולח אותו לאברבנל. עוד שנייה, בוא תשמע מה זה קללות, אומר לי, מה זה דברים? אתה לא מבין, אומר לי, חיים, זה משהו אבוד. קיצור, ידעתי מה להגיד. רציתי לחשוב כלום. טוב, שמע, אתה בוא בערב מדבר. שחרר אותי, תן ללמוד תורה. אני אכל ללמוד תורה? ללמוד תורה, התורה אומרת הכל. למדתי תורה באותו יום בחסדי השם, בא לי בלילה. איכשהו בא אליי, התקרב אליי, טק, בא לי לתוך המצח. אמר לי, ברש, שין, בית, יוד. מה זה? רשבי. אמרתי, זה, אני גומר את הבן אדם הזה עכשיו. איך שבא לי הבן אדם, הבעלה, כאילו, קוראים לו אורי, בא אליי, אומר לי, הרב, מה אתה אומר? תשמע, שמע טוב. אתה עכשיו בבית עם אשתך? אומר לי, כן. למה? כאילו, אני בא אליך עוד חצי שעה, עם 10 תלמידים. אומר לי, לא, חכה, תן לי להתארגן, תבוא אליי מחר, אני ארגן על האש, ואומר לי, אופ, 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 לא צריך על האש, לא צריך כלום. לא באתי פה, על האש ולא כסף, לא באתי. הבאתי את הצער של אשתך, זה צער מפחיד. נעשה משהו עכשיו, ואנחנו נראה ניסים. מה נעשה? מה אתה מחכה לי בבית שלי? לקחתי 10 תלמידים איתי. מהישיבה? היה שעה 8:30 בערב. באתי לה בבית, הוא גם מול הישיבה, נחתתי בני 300-400. שלא זה וידה, נכנסנו שם ודוידה, אמרו לי, אין לי מה לתת, אל תתן לנו כלום, גבר, לא רוצה כלום. נתן לנו אבטיח וכוס מים. לקחתי הדרזות הידר רב. חילקתי את דקות התלמידים, תביא לי כדבית של שמן עם נרות. שתי תלמידים שתהיו כולם שם לרשב. בום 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 בום, הילקתי לרבי אליעזר ורבי שמעון. אם עכשיו אנחנו קוראים ביחד זוהר, הדרזות הידר רב. אנחנו קוראים את הזוהר הזה. ומבקשים מרשבי הקדוש, שהלילה, תשמעו זה בקשה. הלילה, תשמע, מה זה דיבור? אני הבנתי בעומק מה זה רבי שמעון.
שהלילה אמרתי להם, רבי שמעון בר יוחאי יחנוק אותו, עד שהוא יזוק את הקליפה הזאת דרך החלון. זאת אומרת, שמהחניקה של רבי שמעון, הוא יבין, וככה הוא צריך להבין, כי זה אפיקורוס, הוא לא מבין בדרך אחרת, שמחר בבוקר הוא חייב ללכת מהחלון ויבוא לפה על ארבע, יבקש סליחה מהבת שלו, והכל יהיה בסדר. אמרו לי הרב, אמן, איך קוראים לו? אמרתי להם, מאיר בן סולטן, זה השם שלו. פתחנו את ההידרות ביחד עם התלמידים, קרה. כמה זמן לקח? 25 דקות, הייתה ידענו אותך. 25 דקות, רפאר, שעה הייתה הרי להגיד. אחרי 25 דקות זה נגמר. עשינו מי שברך, ביקשנו מרבי שמעון, שיפעל את הפעולה, הילקנו את הנרות, אתם יאללה, תחזרו לישיבה. 30 דקות הם חזרו לישיבה. יצאתי החוצה, אשתו רצה לדבר איתי עוד. אמרתי, הרב, אתה לא מבין מי זה אבא שלי. בואי אני אסביר, אחרי הספר איתי, תמדתי לה את שמי, שני. הבנתי מי זה אבא שלך. מי זה רבי שמעון, אמרתי לה. מי זה אבא שלך בכלל? מי זה רבי שמעון? הוא בא עליו בלילה, נגמר. היא אומרת לי, הרב, הלוואי, זה נשמע לי נס כמו קריאת ים סוף מה שאתה עושה. אמרתי לה, שאני אמרתי לה, זה יקרה. היא אומרת לי, איך זה יקרה? אמרתי לה, הלילה הוא לא יושן, מילה של חיים. לא יושן, אין מישהו, אין, חונקים אותו. הוא ישים את הראש לידה, חונקים אותו. הוא לא יוכל לישון. בבוקר הוא בא עליו, ואומרת לי, אבא שלי, הוא כולו גאווה, חיים, הוא זועק רב החיים. תשמע, מה זה? מה זה נס מפחיד? עכשיו, זאת הבת שלו, תשמע, מה, אני מכיר אותו? לא מכיר אותו בכלל. היא אומרת, אתה לא מכיר מי זה אבא שלי, הוא אפיקורוס, הוא גאוותן. אמרתי לה, תשמעי, לא אכפת לי מי זה אבא שלך, לא מבינה? מחר תתקשרי לבצון ותגידי מה היה. תודה רבה רבי חיים על ההשתדלות, תודה רבה לתלמידים, תודה רבה על העזרה, חזק וברוך, קדיש, להתראות. הלכנו. יום למחרת, בצהריים, בא לי אלמוג, זה כמו גבאי שלי כזה, צליק. אבל בכלל, תשמע, הוא אומר, דחו, פיקוח נפש, חיים גם אבא, תשמע, באמצע לימוד, לא צריך לאף אחד, גם רוני התקשר, לא עונה. למה? לומד, אחי. אם לא יגמור לי את החיים, אחי, מה נעשה? אם לא לומדים תורה, איך נעביר את הבוקר? תשמע, הוא אומר, זה דחו, תראה, אלמוג, תגיד לו בערב, אני לא יכול לדבר. חילה. לא אני. בלילה מתקשר אליי 120 פעם, בלי מעון. וגם אז לא יכולתי מעון. הייתי בשיעור בלי עליים, מקום למקום הזה, סיימתי ב2:30 בלילה, לא היה מי לדבר. יום למחרת הבן אדם מהבוקר הודעות, הרב תענה דחוף, תענה, זה פיקוח נפש, חיים, מוות זה. הקיצור שלה לא עונה, בא לישיבה. נכנס לישיבה, רבי חיים, כבר מידה. ודאי מה שלך, לפי הפנים, אמרתי מישהו מת, אני יודע מה קרה פה עכשיו. רק כשרבי שמעון לא חלק יותר מדי, ואתה רגע אותו. תאמין, איך אתה יודע מה היה פה? אומרים, תשמע, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין, אתה לא מבין. אמרתי, רגע, רבנו, מה קרה, ידעתי. אשתי לא ישנת יומיים, ואומרת רק רבי חיים, איפה רבי חיים? הוא אומר, מה קרה? הוא אומר לי, חיים, מה שאמרת היה, היה. הוא אומר, מה היה? תשמע, הוא אמר לי, היה כל הסעות מהם. הוא אומר לי, חיים, יום למחרת, 12 בצהריים, הוא ואשתו בבית, בבילה, דפיקות. ואותך על הדלת, הוא אומר לי, תשמע, אבא שלה עמד לי מול ככה, סתכל, ככה עמד. הוא אומר, העיניים שלו אדומות, הפנים שלו אומר לי, שחורות, כמו בן אדם מת, אומר. הוא אומר לה, שאני, סליחה, לבכות, נפל על הברכיים, בום. התחיל לבכות, בוכה, נחה, לי בוכה, הוא בוכה. לא, אבא, מה קרה? זרקתי אותה, אני זרקתי אותה, וישנתי כל הלילה. אני עומד למות, הוא אומר, אני עומד למות, כך אומר לה. אני עומד למות, זרקתי אותה, אני מרגיש שאני מת. אני מת, זרקת מהחלון, כל הדברים שלה. התחיל לבטח אותה הבית, בוא תיסי איתי הבית, אין יותר, אני אשבע עליה, באלוהים, אני... הוא אומר לי, חיים, אשתי לא האמינה. הוא אומר לי, תשמע, אתמול בלילה, כל האחים באו, כל המשפחה, הסבות, כל העולם. הוא יושב איתם, בכה מול כולם, ביקש סליחה מכולם, זרק אותם מהחלון, עשה תשובה על הכל. הוא רוצה לעשות שיעור תורה, הוא רוצה לשמור שבת. אמרתי לו, אורי, אחי, מה זה רבי שמעון? מה זה רבי שמעון? באותו לילה, רבי שמעון גמר אותו. אתה מבין למה אמרתי לך, זה, תעשה זה? תסדר את העניין? אז כשאמרתי לך, עוד לא ידעתי, את הישוע שאני אומר לך, לא ידעתי. רק אמרתי לך בתמימות, בני, תעשה את זה. רבי שמעון פועל, אחי. תשמע, זה משהו מפחיד. תראה את הבן אדם, איפה הוא היה אחוז בכלל. מה, איך, מו? אמרתי לו, טוב, אורי, הסתיימו הניסים, נכון? אמר לי, כן. אמרתי לו, עכשיו מה קורה עם הצ'קים, כן. פעם היית עושה לי בישיבה ב-5 בחודש, 8,000 בחודש. ואחת הישיבות אחרות, היית אומר לי שוב הישראל, אומר לי שוב הישראל, קודש קודשים. אמרתי לו, ספור אחי, ספור. אני אבוא אליך, אמרתי לו, תביא את הכסף.
הוא עוד לא הביא לי כלום, אני יודע השם, השם יפתח אותה לב שיביא לי. אבל תראה מה זה. תראה מה זה צדיק. תראו מה זה כוח שרש בי. אדם הולך בתמימות, עשיתי בתמימות. יכרתי לקחת ספרים של קבלה, לא יודע מה, עשתה לב שמות. תמימות, לא יודע כלום. 10 אנשים, בתמימות, והכוונה בצדיק, אמונה ברב, אמונה במי היה לי. ברב היה לי אמונה, בצדיק. עידו עזבית עידו הרבה, כולכם פה ביחד, עכשיו פרקים את זה ביחד איתי 5 דקות. סיפורים כאלו קטנים, 5 דקות זה נגמר. אבל תראה איזה פעולה על המקום, באותו לילה הכל בום טק טק, הכל עף מהחלון. איך זה יכול לדעת? רבי שמעון בר יוחאי.